לא אומרים. בטח. הנה אומרים. לא, אנחנו מדריכים. לא, חמודי. אנחנו מדריכים של שבת. מה נפתחתם אותה? אני ליאוניד וזה אומרים. אני אומרים. לא, וזה אנחנו טוב, אנחנו מדריכים. טוב, בואו ניקח נביא ובואו נתחיל. איזה ילדי אייפונים, לא כולכם מצלמים את זה, הוא מדבר על זה. לא, צודקת. מה? הם אומרים שהם המדריכים. הם פתאום נכנסו ככה והם אומרים שהם המדריכים שלהם. הנה הם הלכו. לא צריך אתכם, רק המדריכים שלהם. זוג... כן, אנחנו מתנצלים. נמשיך בפעילות. אם אתם חושבים שאתם המדריכים שלהם, אז בואו נעשה להם איזה משהו. מה אתם רוצים בואו נעשה תמונה. רוצים תמונה? בואו נעשה תמונה. בואו נעשה. תקשיבו טוב, אנחנו המדריכים שלהם. לא. רוצים את הזמן איכות איתם לבד. אז זה גם כל אחד עם עצמו עשו לקודם. אז תכינו משהו בצד, אנחנו נקרא לכם אחרי שעה ומשהו, בסדר? אנחנו המדריכים שלהם. אנחנו מתחילים. ביי. ביי, אחי. מישהו שם לב שחצי מהסרטון היה...